אם נצרף אלינו לשידור את פרופסור דרור מבורך, בית החולים הדסה עין כרם, ופרופסור דורון גזית, האוניברסיטה העברית, שלום לכם. היי. בוקר טוב. פרופסור גזית, נתחיל איתך, אתה דיברת אתמול, שוחחת עם שרי קבינט הקורונה, הצגת להם את הנתונים ביחד עם פרופסור ערן סגל, מה בעצם אמרת לשרים אתמול? מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים הדבקות בשבועות האחרונים שבעצם מתמקדות אצל הלא מחוסנים עד גיל 40, ובשבוע האחרון בצורה מאוד חזקה אצל ילדים עד גיל 12. זה מה שנאמר מבחינת הנתונים. עכשיו לגבי מקור העניין, לגבי סיבות השורש, עלו כמה אפשרויות, אבל בסוף בסוף החזרה לשגרה כנראה הובילה לזה, והשאלה היותר קשה זה האם אנחנו יכולים לעשות משהו שונה כדי למנוע את זה, כמובן בלי להטיל כן. שום מגבלות נוספות. אז בוא ננסה כי באמת. כי בעצם ראינו... כן, תשלים בבקשה את המשפט. ראינו את אביב, את האביב של שנה שעברה. באביב של שנה שעברה רמת החיסוניות באוכלוסייה הייתה נמוכה הרבה יותר ממה שהיא היום. היום אנחנו אחרי בוסטר, אחרי חיסונים של ילדים עד גיל 15, כך שבעצם צריך להבין שכשאנחנו רואים התפרצות כזו אצל ילדים עד גיל 12, זה לא דבר שהוא ברור למה. אנחנו היינו מצפים שכמו בשנה שעברה, ילדים, בתי הספר, יהיו מסוגלים לעצור את ההתפרצות באמצעות הצעדים שננקטים שם. היו שינויי מדיניות, יכול להיות שזה נובע מזה, יכול להיות גם שזה עניין וריאנט הדלטה, אבל יש לא מעט דברים שאפשר לעשות כדי להקטין את הדבקות. אז בוא נדבר על זה באמת, פרופסור גזית, כי אתמול אמנם ישיבה ממושכת, ולכאורה כן יוצאים משם עם החלטות, ובנט גם אנחנו שומעים אותו בהקלטות, מזהיר את מפיקי האירועים, אבל בכל זאת אנחנו יודעים שהאירועים האלה מתנהלים, כשמאות ילדים נמצאים באולמות, בלי מסכות ממש, הם עדיין לא מחוסנים. צריך לעשות משהו אחרת? צריך להקפיד באירועים האלה על תו ירוק. כלומר שהילדים מגיעים עם בדיקה, זה דבר שהוא עוזר, זה דבר שעזר לנו בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, זה מספיק טוב, אני חייב להגיד שזה גם תלוי ברמת התחלואה, רמת התחלואה עדיין לא גבוהה, אני אישית מנסה לקחת את הבת שלי, את הבנות שלי שעדיין לא התחסנו, יש לי בן שהתחסן, אני מנסה לקחת לאירועים במקומות פתוחים ולהתמקד באירועים זאת כאלה. זאת אומרת, אתה אישית פרופסור גזית לא היית הולך, אני לא רוצה להגיד את השם פסטיגל, אבל לאירוע גנרי כזה או אחר באולם סגור. האמת גם את זה לא אמרתי. אני אומר, אני מעדיף לא לעשות את זה, אבל החיים נמשכים וצריך לחיות ליד העניין ואפשר לחיות ליד העניין. והדרך שבה אנחנו מתמודדים עם זה היום, זה באמצעות תו ירוק. פרופסור מבורך, דיברנו איתך לפני שבוע, סיפרת לנו מה קורה אצלכם בהדסה עין כרם. ראית שם עלייה דרגתית במספר החולים קשה, עלייה מתונה, בעיקר שלא מחוסנים. מה קורה אצלכם הבוקר? אז הבוקר כבר הגענו לשמונה חולים, כשאני מזכיר לפני שבועיים שלושה היינו חולה אחד או שניים. אז זאת עלייה קלה. יש טפטוף, אנחנו קוראים לזה כל הזמן, של חולים שמגיעים, בעיקר לא מחוסנים, אבל גם מחוסנים לאחרונה. מחוסנים בבוסטר? כן, גם מחוסנים בבוסטר, אבל בעיקר אוכלוסייה קשישה, שהמערכת החיסונית שלהם פחות טובה ופחות נענתה. ויש אוכלוסייה ערבית, ויש גם אוכלוסייה יהודית, יש לנו גם יולדת. יש כרגע קשה מאוד להגיד על החתך בצורה טובה, כי מדובר במספרים קטנים עדיין, אבל אנחנו רואים שהמגפה בשלב ראשון כבר הפסיקה לרדת, ואולי אנחנו רואים את הסימנים הראשונים שהיא מתגברת. ולתחושתך, אתה רואה גם מה קרה אתמול בקבינט הקורונה, שומע את האנשים שמייעצים לשרים, לתחושתך כן צריך לעשות משהו אקטיבי כדי לבלום את הגל הזה? אני קודם כל הייתי הולך בכיוון שדורון הציע, וזה אחריות אישית. אני באמת לא הייתי לוקח את הילדים שלי, אמנם אם אני אקח את הילדים שלי לפסטיגל, אז ישאלו, יהיו הרבה סימני שאלה, כי הם כבר בני 30, אבל את הנכדים וכאלה, אני לא הייתי הולך לאירועים המוניים שבהם אין מסכות ולא שמים לב, ויש פה הרבה אפשרות של העברה. אני חושב שאחריות אישית,
זה בכלל, זה כבר צריך להפסיק להסתכל על זה כגל חמישי, גל רביעי, גל שישי. כן. יש מגפה שאנחנו צריכים ללמוד לחיות איתה. וללמוד לחיות איתה זה הרבה אחריות אישית והתנהלות אישית. זה נכון, לצערנו אנחנו לא רואים את זה מספיק, אין מה לעשות, אנחנו לא רואים את זה מספיק, והלוואי שהייתה כאן יותר אחריות אישית, פרופסור מבורך. טוב, ניפרד אולי עם פרופסור דורון גזית. מתי המדינה תצטרך כן להתערב? המדינה תצטרך להתערב אם המספרים יגיעו שוב למספרים בעייתיים, שבהם אנחנו נראה הדבקות רבות. אנחנו, מה זה מספרים בעצם, בעייתיים? מספרים בעייתיים זה כשנגיע לאלפי מאומתים ליום, שהתוצאה של זה תהיה גם גדילת מספר האשפוזים. אני כן רוצה להגיד שאפשר לעשות דברים אקטיביים, המדינה צריכה לעשות דברים אקטיביים. למשל, עניין העברור בכיתות ומסנני ההפה, שמדברים עליהם כבר חודשים, שנים כמעט, כן, כי אנחנו כבר שנתיים בתוך העניין. העניין הזה מוריד הדבקות במקומות סגורים. צריך להתקין בכיתות, כי זה מוריד גם הדבקות בווירוסים אחרים, שפעת ווירוסים אחרים. הפיילוט הזה לא רץ, בשלב הזה היינו אמורים להיות כבר עם עניין כזה, כן. זה מוריד פי שלושה לפי הספרות, וגם צריך להקפיד, בניגוד לעניין האירועים בחנוכה, גם בכיתות יש גם את נושא אנשי הצוות הלא מחוסנים, גם אצלם חובה להקפיד על בדיקות ועל תו ירוק, זה דברים אקטיביים כן. שיאפשרו לנו לשמור את השגרה. כי, חבל שבמשרד החינוך עסוקים בניסיונות להבהיר שאף אחד לא מכפיש את שרת החינוך ולא מתעסקים בדברים האלה שאתה מציע כאן. חבל, טוב, פרופסור דורון גזית, פרופסור דור מבוח, תודה רבה לכם. תודה רבה.